זה הזירה. פה, רמת שלמה פה, כניסה לרמת שלמה פה. הנה הפר, הרכב, כולם בסדר, אחד יצא. הנה הפיר. ברגע שהגעתי לקום מישהו. אוקיי, אני פה. הנה מגיע עכשיו כל ההצלה. איזה שוק. איזה פחד. תנו להם לעבוד. חבר'ה, מי יוצאים פה את הפצוע? יואו, תראה את הסיבובים. אתה יודע שזה פה משהו מוגזם. יואו! יואו, יואו, יואו! יואו! נפילה של החיים. נפילה אחוז, תרמו אותה. יואו! יואו, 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 יואו. יואו, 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 יואו.